באמת מתרגש. טוב, זאת תמיד היה החדר של העסקה שלך? כן, לא הסכמתי לוותר עליו כי הציעו לי תמיד חדרים יותר גדולים וזה כאני זה, אבל יש פה נוף נהדר. הנוף הכי יפה בכנסת. ממש. נכון? וכיוון שאתה יודע, אנחנו מפונקים ואוהבים נוף יפה, אז אנחנו לא הסכמנו לוותר על הנוף. שלום יקירי. פצע בלב שלו. איימן, מה זה אני מתנצל בפניך שביום חג כזה אני גורר אותך לכנסת? זוכר פה טוב את התמונה? בטח. אחד המאבקים הראשונים שעשינו בתל אביב יפו על תחבורה ציבורית. זה היה פתרון אדיר לתחבורה הציבורית בתל אביב, והיה מאפשר לכולנו ליהנות מתחבורה ציבורית הרבה יותר טובה. זו הייתה ההשקה של הקמפיין הזה. יש דברים עצובים, אבל נשלם עם ההחלטה הזאת, באמת נשלם איתה. היי היי, בוקר טוב, איזה כיף לי. תודה, תודה לאה, תודה רבה. אתה אלוף. תודה רבה. ביי ביי ביי. יואו. הראתי מהדיון על תחבורת אופניים חשמליים וחסרת לי שם. כן, אני יודע. הייתי בטוח שאתה ותמר גוז'נסקי פורשים. ומקימים את השמאל החדש. בוקר טוב לכם, חברות וחברים. תודה שבאתם. אני נבחרתי לכנסת ב-2006. הכנסת הייתה עבורי במה להביע עמדות שבדרך כלל לא היו מקובלות על הרוב. אבל לא הסתפקתי בגינוי המציאות. עשיתי כל מה שיכולתי כדי לשנות אותה. העברתי חוקים, התנגדתי לחוקים מסוכנים, ליוויתי מאבקים חברתיים וסביבתיים, הובלתי ועדות. במהלך כהונתי בכנסת העברתי יותר מ-100 חוקים שיזמתי. זה מספר עצום של חוקים. אבל המספר לא באמת חשוב. מה שחשוב זה התוכן. אני מאוד גאה בחוקים שהעברתי. נאבקתי למען שוויון האוכלוסייה הערבית, למען עובדים, למען זכויות נשים ולהט"ב. יחד עם תושבי שכונות נאבקתי נגד גירוש אנשים מבתיהם, מגבעת עמל ועד כפר שלם, למען הכרה בכפרים הלא מוכרים בנגב, מאום אל חירן ועד אל הרקיב. נאבקתי למען הסביבה והבריאות, נגד המזהמים, נגד העדפת ההון על החיים שלנו, בעד החופים, נגד הנדלניסטים, מפארק הילון ועד עמק ססגון בנגב. בימים הקשים האלה, כאשר השלטון מעמיק את התהום שמפרידה בין יהודים וערבים, התייצבתי יחד עם חבריי על הגשר המחבר בין שני העמים. אני אמשיך לשמור על הגשר הזה. אני משוכנע שהגשר הזה חיוני לעתיד של הארץ הזאת. אני מסתכל אחורה בהרבה סיפוק, אבל אני לא יכול לחמוק מאמת קשה. הספינה שלנו נוסעת במלוא העוצמה בכיוון הלא נכון. ושינוי הכיוון לא יכול לדעתי לעשות מהחרטום, מהכנסת. צריך לשנות את כיוונם של המפרשים. ואת זה צריך להתחיל מעבודת עומק בשטח. יחד עם עוד הרבה אנשים, כוחות, תנועות ומאבקים ברחוב. זו התפיסה של מרקס. בני האדם ישחררו את עצמם או שהם לא ישתחררו בכלל. מבחינת רבים, וזה חוצה מפלגות, היית הפרלמנטר הטוב ביותר במשך 12 שנה. הטוב ביותר. אני חושב שאתה האדם שמתרגם נכון את המונח סולידר. אתה מבין בתמצית של המרקסיזם מהי ההוויה שיוצרת את התודעה. תודה מחוף פלמחים, תודה מחבל עדולם. תודה ממפרץ חיפה, תודה מנושא התחבורה הציבורית. תודה מהים התיכון, תודה מהכינרת ומים המלח ומים סוף. תודה מהנשרים, מהדורבנים, מחיות הבר כולן. אני כל כך מודה לך. כמה למדתי ממך. כמה שיתופי פעולה היו פה על דברים שיכולנו לראות שלמרות כל הפערים בינינו, אנחנו יכולים לשתף פעולה למען האזרחים בישראל ולעשות דברים טובים למען האינטרס הציבורי. טוב, בעיקר אתה כל צלול בצורה יוצאת דופן. צלול, יציב, אתה עמוד שדרה, לפעמים לפני המחנה, לפעמים בתוך המחנה. אני
אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו כאן נצליח לשמור על כל הצלול והברור הזה ולהתכתב איתך איפה שלא תהיה. הוא מהפוליטיקאים שהוכיחו שאפשר להיות פוליטיקאי מתחרה וגם בן אדם וגם עם רגש אנושי. כל זה אנחנו נזכור מדוב חנין. הוא יודע איך לקדם, הוא יודע איך להיות מחוקק, הוא יודע איך לנצל את כל האמצעים הפרלמנטריים. אז אני בטוחה שכל מה שתעשה אתה תוסיף לחברה שלנו ולציבור. הפוליטיקה לא באמת מתחילה וגם לא מסתיימת בכנסת. אני מאמין בפוליטיקה שבה אנשים מתייצבים למען עצמם, וצריך לבנות פוליטיקה כזו בחברה שלנו. בכך השקיע את זמני, בעבודה בשטח, בחיבור מאבקים, בפתיחת מרחב האפשרויות, בשחרור הדמיון, כדי להראות שאפשר לעשות כאן משהו אחר, הרבה יותר טוב. אני רוצה להגיד לכם, חברות וחברים, לכל המאבקים, יש לכם הרבה יותר כוח ממה שאתם חושבים, וביחד יש לנו את הכוח לעשות את השינוי. אני לא ויתרתי, ואנחנו לא ויתרנו, ולא נוותר לעולם על החלום לעשות כאן מקום לכולנו. ואנחנו גם נגשים אותו. תודה רבה. (מחיאות כפיים)